שלום רב לצופים שלנו ביוטיוב, בפייסבוק ובזום, מאולפני ערבה טיווי. אנחנו בשידור חי ראשון מהאולפן המתחדש במתנס על שם רוזנטל בספיר. נדון היום בשאלות העולות מהשילוב המהיר שנכפה עלינו עקב הקורונה, המאלץ תלמידים, הורים, מורים, ובעצם כל אדם שקשור באיזושהי דרך למערכת החינוך, להישען על כלים טכנולוגיים כדי לאפשר למידה מרחוק ולתת תחושה של הכי קרוב שאפשר. לצורך כך הזמנו אשת חינוך ותיקה, הגברת דיטה בראונשטיין. שלום לך גברתי. שלום וברכה. בואי ניקח את מכונת הזמן לימים שבהם את היית תלמידה. וואה. איזו חוויה זכורה לך? טוב, זה באמת מכונת זמן, באמת לפני הרבה מאוד שנים. למדתי בטבעון, בתיכון על שם גרינברג, שגם הוא היה בית ספר קטן, בדומה לבית הספר שלנו. בחטיבת הביניים בכל שכבה היו 4-5 כיתות, ובחטיבה העליונה 2 כיתות בשכבה. אני זוכרת לימודים בבית ספר עם לוח ירוק וגירים. אני זוכרת כתלמידה בשיעורי מתמטיקה שלא היו לנו מחשבונים, רק לתלמידים יחידי סגולה ממשפחות שיכלו להרשות לעצמם היו מחשבונים. גם לבחינת הבגרות במתמטיקה לא הבאנו מחשבון, אלא היו לוחות מודפסים, אם זה לוחות לוגריתמיים וטריגונומטרים. נשמע כאילו התלמידים של התקופה ההיא היו הרבה יותר משקיענים, הצטרכו הרבה יותר אנרגיות וכלים פנימיים כדי להתמודד עם תהליך של למידה. כן ולא. הפכנו לעצלנים. כן ולא, מכיוון שבתקופה שאני למדתי, אז במערכת החינוך גם היו בעצם שני מסלולים. היה מסלול של המסלול העיוני והיה המסלול המקצועי. אז באמת במסלול העיוני היו אותם תלמידים שהיו מחויבים יותר ללמידה, או תלמידים שלא היה להם עניין במקצועות שונים כמו אלקטרוניקה, נגרות, מזכירות ועוד כל מיני מקצועות. והיום מתרחש איזשהו תהליך הפוך. אנחנו למעשה רואים גם כאן בערבה את המייקר ספייס, מקום ענק מדהים שמקנה טכנולוגיות אדירות ושילוב של טכנולוגיה עם מקצועות שכבר חלקם עברו מהעולם, ושילוב של כלים שהם דיגיטליים, כלים שהם קשורים לעולם האלקטרוניקה, המון המון חשיבה מחוץ לקופסה ויצירתיות, ושימוש במקצועות שלמעשה כבר לא נראה אותם היום. מה מתרחש פה? למה אנחנו חוזרים בזמן לאחור? אני לא יודעת לומר אם אנחנו חוזרים בזמן לאחור, אני חושבת שאנחנו מוצאים איזשהו שילוב. כי גם היום אני מסתכלת על היותי תלמידה, וגם בשנים הראשונות בבית הספר, השנים הראשונות היו כמו השנים הראשונות שלי כתלמידה. חוויה טובה זכורה לך? כן, בהחלט, בהחלט. אני אהבתי את ההגעה לבית הספר, אהבתי את הלמידה. מי הדמות שהשפיעה על התחושה הזו שגרמה לך, שאת יכולה להגיד, זו הייתה המורה לחיים שלי שעוררה בי את ההשראה ואת הרצון לבוא ולהחזיר לקהילה ולילדים של היום? יש דמות כזו שזכורה אני לך? אני לא יכולה לומר על דמות אחת, כי היו לי לא מעט דמויות בחטיבה העליונה שהשפיעו, של מורות שהיה לי מעניין ללמוד אצלם, שהיה לי מרתק ללמוד אצלם. ובאמת כשסיימתי את הלימודים בבית הספר, אז אחת המחשבות הייתה ללכת לכיוון של חינוך. גם בשירות הצבאי שלי עסקתי בחינוך. חזרתי לחינוך אחרי הרבה מאוד שנים בערבה, שבהם עבדתי במשק המשפחתי שלנו. והשנים הראשונות שלי בבית הספר היו שנים מאוד מאוד דומות לשנים כתלמידה. עם לוח ירוק וגיר, בלי מחשבים, בכיתות, בלי מקרן, בלי כל הטכנולוגיה שיש לנו היום. אני זוכרת את ההתקנה של המחשב הראשון בכיתה והמקרן הראשון בכיתה הזאת הייתה חגיגה מאוד גדולה. והמעבר מהלוח הירוק ללוח הלבן עם הטושים זה משהו ש... היום לילדים שלנו זה מובן מאליו, פעם זה לא היה ככה. אבל בכלל, כל הנושא... זה יתרון או חסרון? מה?
המעבר מלוח וגיר ומכתיבה להקלדה ומלמידה יסודית ואיטית ללמידה מהירה, שזה בעצם מה שמאפיין את הדור הזה. כי היום אפשר לומר שהאוטוריטה בתחום החינוך היא לאו דווקא המורה. היום אנחנו יכולים להשיג את הידע גם באמצעות הכלים הדיגיטליים. הידע נגיש כמעט לכל אדם, אם בספרייה העירונית או הציבורית או בכל מחשב. זה לא מערער באיזשהו מקום את המעמד של המורה? לא, זה משנה את זה משנה את ההגדרה שלו. זה בדיוק כמו שאתה אמרת, הידע לא נמצא אצל המורה. הידע נמצא נגיש באינטרנט בכמויות מאוד מאוד גדולות, מאוד זמין. אף בר דעת, וזה לא משנה אם זה איש בתחום החינוך או רופא או מהנדס, הידע מתחדש כל כך מהר שאנחנו לא יכולים לעמוד בקצב הזה. מצד שני, אנחנו רואים היום שהקשר הבין אישי בין המורים לבין התלמידים זה משהו שאין לו תחליף. אצלנו בבית הספר בשנה שעברה, עוד טרם עידן הקורונה, נכנסנו לנושא של למידה מקוונת. בית הספר שלנו נמצא בתוכנית התקשוב של משרד החינוך למעלה מארבע שנים. ובזכות תוכנית התקשוב הזאת, קודם כל, ובזכות רשת דרכה שתומכת מן הצד השני, והמועצה האזורית ערבה תיכונה, כל כיתות בית הספר מתוקשבות, עם מחשב ומקרן ורמקולים, כך שכל העושר שיש באינטרנט, אנחנו יכולים להנגיש אותו לתלמידים. ומצד שני, אנחנו נמצאים ביישוב קהילתי שסובב המון יישובים כפריים, כשרוב האוכלוסייה הם בני חקלאים. האם הטכנולוגיה מעודדת מוטיבציה, או שאנחנו עדיין נצרכים לאיזשהו תיווך של, אמרת מקודם, משתנה הגדרת המחנך, משתנה הגדרת המורה? התחלתי לומר קודם, עוד טרם עידן הקורונה, נכנסנו לנושא של למידה מתוקשבת. זאת אומרת, נערכתם עם בעוד מועד בלי... הקדמתם את זמנכם. הקדמנו את זמננו לגמרי. עכשיו, האפשרות להיכנס ללמידה מתוקשבת הייתה בזכות כל הטכנולוגיה ובזכות אמצעי הקצה הרבים שיש לנו, שקיבלנו דרך תוכנית התקשוב של משרד החינוך. קיבלנו כ-150 מחשבים ניידים, ולאחרונה קיבלנו עוד 47 במסגרת ההצטיידות של משרד החינוך. חלומו של כל מנהל מוסד חינוכי. נכון, לגמרי. ולמעשה האמצעים הרבים האלה שיש לנו, אפשרו לנו את הלמידה המקוונת כבר בשנה שעברה. למעשה בשנה שעברה התלמידים שלנו למדו מקצוע ליבה, שהוא מקצוע מאוד מרכזי. במסגרת הלימודים, לימודי לשון, הם למדו בצורה מקוונת בשנה שעברה. לאורך כל השנה, התלמידים היו פה בבית הספר, המורים שלהם היו מורה בירושלים, מורה בבאר שבע ומורה באופקים. ככה הם למדו לשון, ככה הם ניגשו לבגרות, הגיעו להישגים מאוד מאוד יפים גם בקנה מידה ארצי. ועם כל זאת, לאורך כל השנה, כשדיברנו עם התלמידים, כשראיינו את התלמידים, היה גם ראיון בעיתונות איתם, הם אמרו, אין תחליף למורה שנמצא איתנו בכיתה. אין לזה תחליף. בכל זאת, תקפתם את מגבלת המקום, כן? והזמן. המורה לא חייב להיות נוכח בכיתה, נכון. התלמיד יכול ללמוד מכל מקום שהוא רוצה. נכון. אנחנו בעצם מנגישים פה אפשרויות למידה שהן מדרגות קצת יותר גבוהות, ועדיין נשמעים קולות שאומרים, מה זה הזום הזה? איך אפשר ללמוד ככה? האם זה נובע מחוסר הבנה של האפשרות ללמוד בדרך חדשה, מחוסר רצון להתפתח ולנוע קדימה עם העולם שמשתנה, או שאלו קולות של שמביעים תחושה מהלב, תחושה של חוסר אונים? כי יש פה גם הזדמנות, וההזדמנות הזו נכפתה עלינו למעשה. אז אני אענה בכמה מישורים. קודם כל, אני אומר שבזכות היותנו במקום בו אנחנו נמצאים, בערבה, במקום שהוא מאוד מאוד קהילתי ומאוד משפחתי, גם בית הספר שלנו מתנהל בצורה כזאת.
שאלת אותי קודם על דמויות שאני זוכרת מבית הספר כתלמידה. הזיכרון שלי מהמורים הוא לא בקטע של הקשר הבין אישי ביני לבין המורים שלי. הוא אך ורק על הבסיס הלימודי. ואני חושבת שאם היום נדבר עם תלמידים בבית הספר שלנו, בעשור האחרון, ב-15 שנים האחרונות, הזיכרונות שיש לתלמידים הם פחות בפן הלימודי-פדגוגי ויותר בקשר הבין אישי. ואני רואה את הקשר שיש למורים בבית הספר שלנו עם התלמידים, את האכפתיות, את תשומת הלב, את כל ההתנהלות בין המורה לבין התלמיד. והמורים הופכים לדמויות, למבוגר המשמעותי שמאמין בילד, שמדרבן את הילד, שדוחף את הילד. וזה הרבה יותר קל לעשות במפגשים פנים אל פנים. זאת אומרת הרבה יותר קשה דרך הזום. ההנאה של הילדים מבוססת על קשר אישי. הרבה מאוד. הרבה מאוד. יש ילדים לא מעטים שמתקשים בלמידה. גם בלמידה הקונבנציונלית שאנחנו מכירים, וגם בלמידה דרך הזום. אלה ילדים שהם מאוד יכול להיות שבעוד 5 או 10 שנים הם יהיו במקום אחר מבחינת הלמידה. כרגע בית הספר התפקיד שלו זה לתת להם כמה שיותר כרטיסים מוצלחים כדי לפתוח כמה שיותר דלתות בחיים האמיתיים, אחרי השירות הצבאי, אחרי הטיול הגדול. כשהם יגיעו באמת יתחילו להתמודד. אנחנו צריכים היום לבנות את הביטחון העצמי שלהם בעצמם. ואחת הדרכים זה באמת הקשר הבין אישי. ויש תלמידים שהלמידה באה להם מאוד בקלות. וכשהלמידה באה מאוד בקלות, זה יבוא בקלות גם בלמידה הקונבנציונלית, גם דרך הזום, בכל דרך שהיא. ויש תלמידים שצריכים את הקשר הבין אישי. ויש תלמידים שיסיימו את בית הספר בהצלחה רבה, בזכות הקשר האישי שיש להם עם מורה כזה או מורה אחר. אז אנחנו מדברים פה על הפן הרגשי שמניע ילדים ללמידה. אולי בעצם הרחוק הפך לגורם מקרב, כי כשאנחנו מסתכלים דרך המסך ורואים את הילדים בתוך ריבועים, אנחנו למעשה יכולים גם להתבונן בהם ולראות אותם אחד-אחד, לראות מי עצוב, מי שמח, מי זווית מאוד מאוד קרובה, ולחוש אותם. אולי הרחוק זה הקרוב החדש. כשאנחנו רואים אותם, הרבה פעמים אנחנו לא רואים אותם, כי הם לא פותחים מצלמות. וזה לא פשוט. וזה אתגר לא פשוט למורה שנמצא בכיתה, בצד השני של המסך, ועושה כל כך הרבה מאמצים כדי שהשיעור יהיה יותר מעניין, שיש שיעור אחר, שיש שיעור מגוון יותר. זה לא פשוט. זה התמודדות יומיומית. הרחוק הופך לקרוב בדרך אחרת. הרחוק הופך לקרוב בכך ש... אם ביומיום, בשגרה שהייתה לנו, שהכרנו פעם, כשתלמיד לא הגיע לבית הספר, אז יום למחרת המורה פוגש אותו במסדרון בית הספר ושואל אותו, מה קרה, איפה היית אתמול? וזה הכל כל הזמן על הדרך. אז היום, כשזה הכל מתוקשב, כשזה הכל מרחוק, המורה מסיים ב-2 או ב-3 ללמד, ואז הוא מתחיל בסדרה של טלפונים אל התלמידים, מה קרה? למה לא נכנסת לשיעור? האם הכל בסדר? ולא תמיד כשאנחנו מתקשרים לתלמיד, התלמיד זמין והתלמיד עונה, ואז לפעמים זה עוד טלפון ועוד טלפון. וזה בדיוק העניין של המשך עבודה, לילות כימים, כי אנחנו באמת עובדים סביב השעון כדי להגיע לכל אחד מהתלמידים. אז מה יש לך לומר לכל אלו שצועקים ואומרים, תשכבו מתחת לאלונקה, זה תפקידכם, תעבדו גם בפורים, גם בפסח וגם בראש השנה ועד כניסת יום כיפור. זה תפקידכם. אחרי שאת מתארת את זה, באמת אני מתחיל להבין את הצד השני, את הצד של המורים. ואולי בעצם היינו לא הוגנים או שלא חשבנו מספיק עד הסוף מהו תפקידו של מורה ועד כמה הקשר ועד כמה המאמצים שלו הם משמעותיים פה. מה יש לך להגיד לאותם אנשים? אני חושבת שהמורים הם דמויות מאוד משמעותיות אצל הילדים. אני חושבת שבמיוחד היום, כש,
באמת יש בני נוער שנפגשים גם אחרי הצהריים, בכל מיני פעילויות חברתיות. יש גם כאלה שלא. יש גם כאלה שההזדמנות היחידה שיש להם להיפגש אחד עם השני, זה בשיעורים המקוונים, או היום, כשאנחנו סוף סוף מתחילים לפגוש אותם בבית הספר, או במרחבים פתוחים כאלה ואחרים. חלק מהתפקידים של המורה זה באמת ליצור את התקשורת הבין אישית, בין המורים לבין התלמידים, בין התלמידים לבין עצמם. ואני חושבת שהמורים עושים את זה בצורה יוצאת מן הכלל. לגבי אותם אלה שמדברים על כך שהמורים לא מגויסים מספיק, הם לכאורה לא עובדים כי הם לא מלמדים בזום 7 או 8 שעות ביום. אני מזמינה כל אחד כזה לבוא ולהיות מורה בבית ספר שבוע ימים, לא יותר. שבוע ימים. והיום המורים הם כבר בעצם לא רק מורים, הם הפכו לסוג של מנחה טלוויזיה. אתה צריך להחזיק את הצופה מול המסך, לעניין אותו, לסקרן אותו, לוודא שהוא אכן איתך בכל רגע נתון. איך הופכים מורה שרגיל לעמוד ולתת הוראה מול כיתה לאיש תקשורת, בעל כורחו, בין לילה? זה לא פשוט. זה מאוד לא פשוט. זה יצריך אותנו להפוך להיות מאוד מאוד יצירתיים. מצד שני, זה נותן המון המון הזדמנויות. כי ברגע שהיה לנו ברור שיש לנו קצת יותר חופש פעולה, מבחינת ההתנהלות והתכנים, והפוקוס הוא לא על ההספקים הלימודיים, בטח לא בחטיבת הביניים. אגב, איך באמת מודדים את זה? יש דרך לכמת? תכף אני אתייחס גם לזה. אז יש הזדמנות למורים פתאום להתמודד עם נושאים שהרבה יותר קרובים אליהם. פתאום להקנות לתלמידים ידע לאו דווקא בהיסטוריה או בתנ"ך, אלא במשהו אחר שיותר קרוב ויותר מעניין את המורה. מצד שני, מהרגע שמגפת הקורונה פרצה, אז פרצו גם אין סוף הדרכות והשתלמויות לאנשי חינוך עם אין ספור כלים דיגיטליים. מצד אחד זו הצפה, מצד שני יש לי אפשרות לבחור באיזה כלים אני רוצה להתמקצע. יש תמיכה הדדית מאוד מאוד גדולה בתוך צוות בית הספר, האחד מול השני. משרד החינוך מחייב אותנו להשתלמויות טכנולוגיות, ויש גם הרבה מעבר לכך. עכשיו, מה שחשוב מאוד זה באמת כל הזמן להיות בעניינים, כל הזמן להתחדש, ולא לשכוח גם את הישן, ולא לשכוח את הטוב שבקשר הבין אישי. ואני כמנהלת בית ספר שרואה את הצוות שלי שבאמת באמת משקיע ומשתדל ומאוד מאוד יצירתי, התפקיד שלי זה לאפשר לצוות, התפקיד שלי זה לתמוך, זה לפרגן, זה להביא לקהילה את הדברים הנפלאים שהצוות שלנו עושה. אני חושבת שהרעיון הזה זה הזדמנות נוספת לעשות את הדברים. הזדמנות גם עבורנו וגם עבור הצופים בהחלט. כן. ודיברת כרגע על שיתוף ידע. בעצם המורים עוזרים אחד לשני ומשתפים את הידע. דבר שהוא אגב לא מובן מאליו. אתה צריך להיות מאוד בטוח בעצמך כדי לשתף ידע בחופשיות ולא לשמור בקנאות על הידע שלך כדי להיות ייחודי בכיתה. זה נשמע מאוד מעניין. ואנחנו יודעים שהיום ההוראה היא הוראה דיפרנציאלית, ויש תלמידים שלומדים בדרכים שונות. ואנחנו צריכים לחשוב לרגע איך לכמת את ההישגים שלהם לציון. כשזו בעצם שאלה שהתשובה עליה, אני לא בטוח שהיא מובנת מאליה. האם יש דרך אמיתית לכמת את היכולות וההישגים של הילדים למספר בסופו של דבר, או שאנחנו נתייחס לפן הרגשי, השתדלת, התאמצת, הצלחת, אתה בדרך. יש היגיון בכלל לתת ציונים בתקופה כזו? שאלה שאנחנו מתחבטים איתה חצי שנה או יותר, מאז תחילת עידן הקורונה. ואני אחלק את זה לשניים, כי אנחנו בית ספר שש שנתי, ויש לנו את חטיבת הביניים מצד אחד,
ויש לנו את החטיבת העליונה מצד שני, עם בחינות הבגרות בקצה. וגם מבחינת הערכה, יש לנו קצת יותר חופש בחטיבת הביניים, וקצת יותר נוקשות בחטיבה העליונה. בחטיבת הביניים באמת הערכה היא פחות הערכה מספרית, ויותר הערכה שמה שאנחנו קוראים הערכה מעצבת. זאת אומרת, זה גם הערכה של התפקוד וההשקעה של התלמיד, מה שאנחנו קוראים תלמידאות. הערכה מעצבת במילים פשוטות יותר. שנייה, אני מסבירה. וגם הערכה שהיא הערכה בונה. זאת אומרת, לצורך העניין, אנחנו פחות בקטע של המבחנים, אנחנו יותר בקטע של מטלות ועבודות, שלצורך העניין, אם אתה כרגע התלמיד ואני המורה, ואתה צריך להגיש עבודה מסוימת, אתה עושה את העבודה, אתה מגיש לי את העבודה, אני מאירה הערות, מחזירה לך את העבודה לתקן, אתה מתקן את העבודה, וככה מין תהליך כזה של פינג פונג, שלאט לאט אתה בונה את העבודה עד שאתה מגיע ליעד הסופי. את מתארת כאן לומד עצמאי. כן. אז זה מבחינת הערכה בחטיבת הביניים. בחטיבה העליונה בעצם אין לנו ברירה, כי בסופו של דבר יש את בחינות הבגרות. ואומנם הייתה רפורמה של השי, של השר פירון, של רפורמה בבחינות הבגרות, אבל עדיין יש לא מעט בחינות בגרות, והתלמידים כן צריכים להיבחן בבחינות, ואנחנו כבית ספר צריכים להגיש את התלמידים עם איזשהו ציון שמייצג את מה שהתלמידים למדו לאורך השנה. כשאנחנו יכולים להביא את התלמידים לבית הספר, גם אם זה להיבחנות במרחבים בחוץ, אנחנו עושים את זה. עם זאת, חלק מהבחינות הן גם בחינות בזום. ואז אנחנו קודם כל מבקשים מהתלמידים לפתוח מצלמות. וזה מצריך גם הרבה אמינות ויושר. בדיוק. ואנחנו עובדים הרבה מאוד עם התלמידים על הנושא של טוהר בחינות ושל היושר האישי שלהם. ואנחנו מסבירים להם שפגיעה היא לא רק פגיעה בעצמם, היא גם פגיעה בחברים שלהם. כי בסופו של דבר, ברגע שיש איזושהי העתקה, אז זה נותן איזשהו מענה נקודתי, אבל זה לא נותן מענה לאורך התהליך הלימודי כולו. ואם יש דבר כזה במשרד החינוך, שאם יש פערים מאוד גדולים בין הציון שבית הספר נותן לבין הציון שהתלמידים מקבלים בסופו של דבר בבחינות הבגרות, אז משרד החינוך פחות מתבסס על הציונים שבית ספר נתן ונותן משקל יותר גבוה לציונים בבחינות הבגרות. זאת אומרת שאם יש תלמידים שהם פוגעים בתוהר הבחינות, אז הם בעצם בסופו של דבר פוגעים בעצמה ופוגעים בקבוצה כולה. עכשיו, זו עבודה לא פשוטה, אבל זאת עבודה חינוכית ממדרגה ראשונה, הנושא של לקיחת האחריות, של יושר פנימי, של טוהר בחינות. את מתארת את זה כהזדמנות. לגמרי הזדמנות. עכשיו, אני אומר, בהסתכלות לאורך ההיסטוריה של בית הספר שלנו, בית ספר כמעט ולא נאלץ להתמודד עם מצב של בעיות בתואר הבחינות, של העתקות של תלמידים, גם כשהיו חשדות בבחינות חיצוניות לאורך שנים רבות של חשדות בהעתקה, אנחנו ביררנו את הדברים, ביררנו אותם לעומק, והגשנו ערעורים למשרד החינוך, ומשרד החינוך קיבל את הערעורים שלנו. בית הספר מבחינת משרד החינוך עומד בחזית טובה מאוד בקטע, בחלק של היושר, של האמינות. ראינו את זה גם בשנה האחרונה, כשדיברו לאחרונה הרבה מאוד על הנושא של פרסום ציוני הבגרות ושל נרמול שעשו בציוני בגרות בכל מיני בתי ספר. אצלנו לא הייתה תופעה כזאת. אגב, מה מצבנו? מצבנו מעולה. אנחנו סיימנו את שנה שעברה עם קרוב ל-98% זכאות לבגרות. זה הישג אדיר גם מבחינה היסטורית בבית ספר. מעולם לא הגענו להישג כזה, וגם בקנה מידה ארצי. עכשיו, אנחנו מדברים על 98% זכאות לבגרות בשנת קורונה.
אנחנו לא מדברים על תלמידים בהחלט. שניגשו לבחינות הבגרות בחודש יולי, כאשר במרץ הם הוצאו ללמידה מקוונת. וזה קרה בזכות העבודה הסיזיפית של המורים שלנו והמלחמה על כל אחד מהתלמידים. על כל אחד מהתלמידים, כולל תלמידים שחששנו שיפסידו מקצוע אחד או יפספסו מקצוע אחר. הייתה פה מלחמה על כל אחד, וברגע שהתלמידים יכלו לחזור לבית הספר, ללמידה בבית הספר, אז היו תגבורים והיו שעות פרטניות והייתה עבודה. מורים קוראים לתלמידים אליהם הביתה כדי לתמוך בהם וללמד אותם. וזאת התוצאה. אז מאיזה חומר מקורצים המורים האלו? מה ההרכב שלהם? הכי טובים בארץ. באמת אני אומרת את זה. אני חושבת שאין לי ניסיון בבתי ספר אחרים. אני באמת לא יודעת לומר, כי כמעט שלא לימדתי בבית ספר אחר. וכתלמידה זה, אתה יודע, קנה המידה הוא אחר. אבל אני רואה את המורים שלנו בבית הספר. ובאמת, המעבר ברגע שהתחיל הסגר, עוד במרץ שנה שעברה, המעבר ללמידה, להוראה מקוונת, היה מאוד מהיר. המורים התאימו את עצמם בצורה יוצאת מן הכלל להוראה המקוונת. אנחנו רואים כבר 9 חודשים של זיגזוג מבחינת ההנחיות של הגורמים מעלינו. מתי פותחים את הכיתות, איזה תלמידים חוזרים, באיזה מתווה חוזרים. וכאן נכנס התפקיד שלך בעצם, ואני מרגיש מהתשובות שבעצם יש לך תחושות מאוד מאוד עמוקות שהן קצת מבלבלות. הטוב, הזום הזה בעינייך? וואו. אם נניח על כף המאזניים את הטוב, את היתרונות שיש בזום, את האפשרות ללמוד באופן טכנולוגי יותר, להפוך לאנשים יצירתיים יותר כמורים, כתלמידים, ומצד שני את הריחוק החברתי, את הבעיות של התקשורת שנוצרות, אולי אפילו דיכאונות, כי אנחנו מתארים ניתוק מוחלט. נכון. אנחנו רחוקים פיזית. בואו ננסה לשקול. אני חושבת שצריך למצוא את השילוב הנכון. יש לא מעט יתרונות באפשרויות של למידה מרחוק. להביא מקצועות ללמידה פה בפריפריה הרחוקה, שבלי הלמידה המקוונת לא היינו יכולים ללמד את התלמידים. פתחנו מגמת מדעי המחשב בזכות הלמידה המקוונת. מצד שני, אין תחליף לקשר הבין אישי. אז אנחנו נשאיר את המאזניים להתנדנד. לחלוטין. לתחושתך. 10 שנים קדימה, איך הולך להיראות עולם החינוך? הרבה יותר טכנולוגי ממה שהוא היום, אבל רובוטים לא יחליפו את המורים. המורים ימשיכו להיות בבית הספר. משפט סיכום שלא היינו יכולים להגדיר בדרך אחרת. הגברת דיטה בראונשטיין, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה, וגם לכם. הצופים בבית, גם באפליקציה שלנו, גם באתר ערבה TV, וגם לצופים בזום, אנחנו מאחלים לכם המשך ערב נעים, ותודה רבה לכם שצפיתם בנו, להתראות.